אני מתה להתגרש, אבל אולי נחכה שהילד יתגייס? אתם יודעים כמה פעמים מגיעים אליי אנשים שדוחים את הקץ, אולי נחכה שהילד יסיים את הגן, יגיע לכיתה א', יסיים את הבר מצווה, גיוס, אולי אפילו חתונה, ודוחים משהו שכבר מזמן היו צריכים לעשות. הם כבר החליטו שרוצים להתגרש, אבל הילדים זה איזשהו משקל שלא מאפשר להם להתקדם, ולא מבינים שבעצם הילדים שנמצאים בסיטואציה הזאת הם הסובלים הכי גדולים. אתם צריכים להבין שילדים מרגישים שיש מתח בבית. הילדים מרגישים שלא טוב. ואתם יודעים מה? גם הילדים אחר כך מחקים את ההתנהגויות האלה. כבר יצא לי לצערי הרב לגרש ילדים של לקוחות שלי שמחקים את אותם התנהלויות ממש. אז אתם לא עושים שום טובה כשאתם מחכים עם זה. כשזה לא טוב, זה לא טוב. הילדים שלכם גם ידעו להסתגל בסופו של דבר. הם המסתגלים הכי טובים שיש. ולכן העיכובים האלה רק גורמים להרעה במצב ולא משפרים אותו. אף פעם אין זמן נכון לעשות את זה. כשצריך לעשות את זה, עושים. עושים את זה חכם, עושים את זה טוב, אבל עושים כשצריך. אז אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה חכמה ונבונה, אנחנו כאן בשבילכם. בהצלחה.